תלמוד עשר ספירות, חלק ד', שיעור מספר 3 בחלק ד', עמוד... היום אנחנו לומדים רש י' ב', רש י' ג'. למדנו אתמול רש י' א', וחצי מרש י' ב', והם נלמד חצי מרש י' ב', ורש ג'. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו שעולם העקודים נקרא כך, משום שכל הכלים או כל ההערה עקודה קשורה בכלי אחד. כל הרצונות קשורים בכלי אחד. והמציאות הזאת נקראת גם קו אחד. אומרים קו אחד, לעומת ג' קווים שיש אחר כך בעולם הצילות, כשיש צמצום ב'. וזה נקרא מידת הדין. דין זה רצון לקבל. הרצון לקבל הוא לא דבר רע, הוא דבר טוב. רק מה שיש עליו צמצום? הבורא ברא את הרצון לקבל. כאשר אנחנו באים לקבל ברצון לקבל, אנחנו צריכים תיקונים. אם אני יכול לעשות עליו תיקונים, אז זה טוב. אם אני לא יכול לעשות על הדין תיקון של חסדים, אז אני לא מגיע לרחמים. עוד פעם, הדין הוא קו שמאל. הוא צד הבריאה. אני צריך להתקשר לבורא. אם אני מסוגל לעשות על הדין הזה את הקישור לבורא, שהחסדים מקשרים אותי לבורא, אם אני מצליח את הקישור הזה להשתית את החסד על הדין, אז אני מייצר מהם משהו משותף. הרי אני לא יכול לזרוק את הבריאה, לזרוק את הדין, שהוא קו שמאל. ואני לא יכול להיות רק חסדים, כי אני לא הבורא. אז השילוב של שניהם נקרא רחמים, שזה נקרא קו אמצעי. אז אם יש לי רחמים, אז יש לי קשר. אבל בעולם אדם קדמון, על מידת הדין, על הרצון לקבל הגדול, שעליו היה צמצום, אי אפשר היה לקבל הערה, כי הייתה מצומצמת וגם לא היה לנו כוח של חסד כזה, שיכול לפעול על המידה הזאת שהיא מידת הדין. על הרצון לקבל. לכן הרצון לקבל הזה נגנז, הוא ירד למטה מטבור, ואי אפשר היה להשתמש בו. אז איפה קיבלו את ההערה בעולם אדם קדמון, שזאת הערה כל כך גדולה? כמו שלמדנו, רק בגימל ראשונות, דיינו רק בתת ראשונות, אבל לא בעצם המלכות. עכשיו, זה דבר קשה קצת, כי הרי אנחנו רוצים לקבל את ההערה בעצם המלכות. למה בעצם המלכות? כי היא המטרה, בה צריך לקבל את האור. אז חילק לנו את העולמות לשלוש. עולם העקודים, שזה עולם אדם קדמון, עולם הנקודים ועולם הברודים. כמו שכתוב, עקודים, נקודים וברודים. בעולם העקודים, בעולם העקודים יש כלי אחד, קו אחד, והוא בחינת דין. בעולם הנקודים זה כבר התחלק. בראש יש ג' קווים, אבל בגוף יש דין. הוא עדיין בקו אחד. והוא נקרא עולם השבירה. בעולם הוורודים, שעולם הצילות, גם הראש וגם הגוף הם בג' קווים. ולכן זה נקרא עולם התיקון. שאגב הוא מתקן את כל מה ש... מתחיל את התיקון של כל מה שנגרם בעולם השבירה. עוד למדנו שבעולם העקודים עצמו יש שורש לתיקון של ג' קווים. היכן? בנקודות. לא הסביר את זה עדיין, אבל אמר לנו שתדעו שיש שורש. למה? כי לא יכול להיות שיהיה משהו בעולם הנקודים ובעולם האצילות, שזה נקרא ג' קווים, בלי שיש לו שורש. אז אמנם זה לא ניכר שם, אבל יש שורש. לא יכול להיות שיהיה תוצאה בלי שורש, בלי סיבה. אז זה נמצא בסיבה, וזה נמצא בעולם
שנקרא עולם הקודים בנקודות שלו. על זה אמרו לנו חז"ל בתחילה, עלה במחשבה לברוא העולם במידת הדין. מה זה במידת הדין? כמו בעולם אדם קדמון. ראשי העולם יכול להתקיים. אז מה, היינו יכולים לחשוב שלכאורה מה, הוא התבלבל, הוא חוזר בו, הקדוש ברוך הוא, זה הרי לא ייתכן. והסברנו שבתחילה צריכים לתת לנברא את הרצון לקבל. אחר כך, אחרי שהוא קיבל את הרצון לקבל, אז הוא יכול לפעול עם הרצון לקבל על היחד. אם אתה רוצה להיות קיים, צריכה להיות, שתהיה לך השתקעות עצמית. ואחר כך אתה צריך לעבוד אותה ליחד. אז הוא קודם כל ברא את הבריאה עם השתקעות עצמית, רצון לקבל. ואחר כך שיתף את מידת הרחמים. אפשר לפרש את זה גם בעוד צורה, לא מוסבר את זה ככה פה. אבל כתוב בתחילה עלה במחשבה לברוא העולם במידת הדין וראה שאין העולם מתקיים. מי ראה? אפשר לומר שהנברא ראה שאין העולם מתקיים. הקדים מידת הרחמים ושיתפה לי מידת הדין. זאת אומרת, אני הלכתי לקבל באמנת להשפיע. ראיתי שעל המלכות של מידת הדין אני לא יכול לקבל באמנת להשפיע. אז החלטתי להקדים את מידת הרחמים. זאת אומרת, הנברא אומר, אני החלטתי לבחור ביתר דבקות, כי אני רואה שככה אותה אהבה שאליה אני רוצה לשאוף לא יכולה להגיע. כי ניסיתי לקבל באמנת להשפיע בעולם אדם קדמון. ראיתי שזה לא ניתן. אחרי אני מקדים, דיין עושה סיבה לקבלה את הרחמים. זה נקרא הקדים. כי קודם ונמשך נקרא סיבה ותוצאה. אחרי הוא מקדים את סיבת הקבלה. מה תהיה סיבת הקבלה? לא זה שאני רוצה, שזה מידת הדין. אלא מה תהיה סיבת הקבלה? זה שאני בחרתי ביתר דבקות, דווקא ההשפעה, הרצון שלי ליחד, זה יהיה מידת הקבלה שלי. זאת אומרת שהמחשבה שלי תעבוד אחרת. למה אני רוצה לקבל? כי אני רוצה לבטא את זה, שאני רוצה להשפיע. אז אני רוצה להשפיע בקבל, בזה שאני מקבל. למה? כי יש לי גם את הצד הזה של קבלה, זה צד הנברא שלי. אבל לא זה מה שמנחה אותי. מה שמנחה אותי שאני רוצה להשפיע. זה הסיבה שבגללה אני מקבל. אני לא מקבל כי אני רוצה לקבל. כי זה יהיה מידת הדין. זה נקרא שהקדים מידת הרחמים לדין. אפשר לומר שזה היה במחשבת הבריאה. ואפשר גם לומר שממטה למעלה, התחתון בחר בזה. אז הגענו לאות ד' למעלה, בעמוד רשיות ב'. מהקעת אור מקיף ואור פנימי זה בזה, מחוץ לפה נולדו עבויות כלים. והנה, בהתחברות האורות פנימיים עם האורות המקיפים, מה זה מתחברות האורות הפנימיים? הם מאוד מקיפים. זאת אומרת, הם מחוברים בזיווג דרכה שנעשה בפה. כיצד הם מחוברים? שם, בזיווג דרכה בפה, הוחלט מה יתקבל במדרגה ומה לא יתקבל. מה שלא יתקבל, איך אנחנו קוראים לו? אור מקיף, נכון? מפת שאנחנו לא יכולים לקבל אותו, אז הוא נקרא מקיף. האור מקיף הזה צריך להתבטל לאט לאט. מתי? בהמשך ההשתלשלות. הקבלה שלו באופן מלא שהאור מקיף יהפוך להיות אור פנימי, תתאפשר רק על ידי המשך הזיווקים בכל שיטה אלפי שני עד גמר תיקון. אז הוא אומר ככה עוד פעם. והנה בהתחברות האורות פנימיים מאוד מקיפים. מחוברים תוך הפה. תוך הפה במקום הזיווג דרכה. לכן בצאתם יחד חוץ לפה, מה זה חוץ לפה? שמתפשטים ממעלה למעלה, קשורים יחד. ברעיון, יש להם תכלית אחת, לקבל את האור על מנת להשפיע, בזה הם קשורים.
אז הם מכים זה בזה, ומבקשים זה בזה. ומהקרבות שלהם התיילד, נולדו הוויות בחינת כלים. על ידי קומות הנקודות, שבהסתלקות מתהווים האותיות שנקראים כלים. אז ככה כתוב למעלה, והסברתי את זה באופן כללי למעלה, בואו נראה את זה גם למטה. באות ה' למטה הוא מסביר לנו על מה שכתוב בהתחברות האורות פנימיים מהאורות המקיפים. אז הוא אומר, כבר ידעת, הם מחוברים בפה. אז הוא אומר, כבר ידעת, אני קורא בעמוד רשות ב' באור פנימי, טור ב' אות ה'. כבר ידעת אשר הפה הוא סוד המלכות של ראש דאדם קדמון. זאת אומרת, כשבאים לעשות זיווג דאקה, אז יש את הפה. אז הפה בא נתקן המסך של בחינה ד' אשר מעכב על האור, שמגיע האור, הוא מעכב עליו, הוא לא נותן לו להיכנס למדרגה. עושה מסך. ולהתלבש מבחינה ד' כי אור עליון דרכו לבוא, ולהתפשט גם מבחינה ד'. למה? כי זה הטבע של האור, להעיר לכל מי איפה שיש רצון. ודרכו של האור, דהיינו של ההשתוקקות, למלא כל המציאות כמו בתרם, מתרם הצמצום. אלא שהמסך המתוקן בפה לא מאפשר לקבל את האור הזה, מעכב עליו ואינה מקבלו, שזה נקרא הקעה על האור. זאת אומרת, הוא מכה באור לאחוריו, בבחינת אור חוזר, ולא מתקבל במדרגה. ההקעה הזאת מייצרת זיווג. זיווג בין שתי הרצונות הללו. והזיווג הזה מייצר כלי חדש, שנקרא אור חוזר המלביש. ואותו אור שהיה צריך להתקבל במדרגה, בתוך הכלי החדש הזה יכול חלקו להתקבל, כפי כמה שהוא עושה את האור, את האור חוזר המלביש הזה, את הכלי הזה, שזה סוג של תודעה של היחד. ואז כל שיעור של אור העליון הראוי לבוא ולהתלבש בבחינה ד' ואינה מקבלתו, כאמור, נאור העליון הזה חוזר לאחוריו, למקורו, ונעשה למלבוש על התת ספירות הראשונות של אור ישר. אז זה כתוב פה בצורה אולי פשוטה, מה חסר במה שכתוב? לא כל האור חוזר נעשה לכלי. השתמש באור חוזר כדי לעשות כלי, אבל הכלי הוא לא על כל האור שהיה קודם, אלא הוא רק על חלק. החלק שלמעלה שלא התקבל, שלא יכול להתקבל, הוא נקרא אור מקיף. חלק שכן התקבל נקרא אור ישר. אותו אור שכן מתקבל במדרגה. באור חוזר המלביש, עדיין בראש מדובר. ונמצא שכל האורות העתידים לבוא בעולמות אחר גמר תיקונם, המכונים אורות מקיפים, הנה הם הכלולים, באור חוזר הזה המלביש את הצפירות ראשונות, דאור ישר של ראש דאק, כי זה אור עליון שלא מקובל בבחינה ד'. זאת אומרת, ברגע שהתפשט, תתפשט ההערה, וחלק מהאור כן יתקבל במדרגה, אבל הוא יתקבל רק עד הטבור, אז האור שייכנס למדרגה, הוא ייכנס רק את הטבור, אבל עדיין יהיה לנו כלי שהוא המלכות שלא תוכל לקבל את האור. והאור מקיף הזה למעלה הוא אותו אור שהיה צריך להיכנס למלכות ולא נכנס. והכן אינו ממלא כל המציאות כמו שהיה מתרם הצמצום. אבל לזה הוא רוצה להגיע. אומנם, על ידי כל הזיווגים באור חוזר העתידים להיגלות בעולמות,
שכל פעם כשעושים זיווג דעקה, כל פעם כשמייצרים יחד כלשהו, ישבת עם חבר פעם על ללמוד, אמרת משהו טוב לאיש ברחוב, וכן הלאה, כמובן שזיווגים, התחתנת, פעלת, עולת הילדים, כל זיווג כזה, שהוא בקדושה, הוא מקרב את הגאולה. אומנם על ידי כל הזיווגים והאור חוזר עתידים להיגלות בעולמות, על ידי העלאת מן ממעשים של הצדיקים. כאן אנחנו רואים שעיקר השתתפות של הנברא הוא על ידי ביקוש להשפעה, על ידי העלאת מן, על ידי השתוקקות עצמית, פנימית. מה שקורה בינך לבין עצמך, מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? איזה מן, איזה ביקוש אתה מעלה? כשאתה מעלה ביקוש לקבל את ההערה בצורה של ייחוד, אז אתה מקדם את העולם. אז נמצאת הבחינה ד' מתוקנת לאט לאט, עד שתהיה ראויה לקבל האור כמות שהייתה באינסוף ברוך הוא מטרם הצמצום. כמו שכתוב בזוהר, אינסוף לא נחת ייחודי עלי, עד יאבין לה בת זוגי. לא, האינסוף לא יכול לעשות את הזיווג על המלכות, עד שלא ידעו לו את הבת זוג שמתאימה לו. חפש את הבת זוג שמתאימה לו. מי היא? אותה בת זוג שהיא שלמה, שיש לה את הכוח של המסך לעשות זיווג על כל בחינה ד'. שעושות תיקון לבחינה ד'. כמבואה. מתי? איך מתקנים את הבחינה ד'? בשיתוף עם מידת הרחמים. שתהיה מתוקנת כולה בעל מנת להשפיע. והנה, נדבר שכל האורות המקיפים כלולים במסך ובאור חוזר שבפה דה ראש, אק. ביחד עם האורות הפנימיים. זאת אומרת, בראש, בפה, הפה שעליו נעשה זיווג דרכה, אותו מסך, החליט שני דברים. הוא החליט מה לקבל, אבל החליט גם מה לא לקבל. תראו כשאתם שותים כוס מים, עושים ככה, בולים מהמים, חלק אנחנו מקבלים וחלק אנחנו לא מקבלים. אנחנו מחליטים בפה מה לקבל ומה להשאיר בחוץ. לא הכל נכנס בלי בקרה. אתה צריך לעשות את החשבון מה כן, אבל אתה צריך לחשבון, אתה, לעשות את החשבון גם מה לא לקבל. כמו מצוות עשה ומצוות לא תעשה. אז כולם קשורים בפה, זה ראש אק. ביחד, אורות פנימיים, שהם תת ספירות דור ישר קשורים בה, זה שכתב הרב, האור פנימיים, האורות מקיפים, מחוברים תוך הפה. דהיינו המלכות, בכוח המסך, לבחינה ד' המתוקן שם כמבואר. היות והפרצוף הראשון שיצא שעולם אדם הקדמון הוא בריח התיכון לכל העולמות, לכן בו יש את הקשר הראשוני שאחראי לכל העולמות בין האור מקיף לאור פנימי. ובכל זיווג דעקה יש לנו עניין להתקדם תמיד, כדי גם לקבל עוד דברים שלא קיבלנו קודם. זאת אומרת, לתקן עוד כלים שעוד לא קיבלנו קודם, גם אם הם כלים קטנים. אבל כל הזמן להתקדם. במה להתקדם? בייחודים. ביכולת שלנו לחבר, לייצר אהבה. וזה התפקיד שלנו. אז אם נסכם את מה שהוא אמר פה, הוא רק רצה להסביר לנו שבפה, שהוא הוצא מהכוח אל הפועל של כל המחשבה, אז אפשר לומר כך, במחשבה שהפה הוא המלכות שלה, שם נעשה הקשר בין אור מקיף לאור פנימי. דהיינו בין מה לקבל ומה לא לקבל. בין מה אפשר ומה לא אפשר. לא בלב. בלב זה רק יוצא מהכוח אל הפועל. זה נעשה במחשבה. עוד וב, באור פנימי, כתוב בצטם יחד חוץ, לפה קשורים הם. עוד דבר למטה מסביר לנו, עברנו לעמוד רשות ג' אומר שאין האור פנימי ואין האור מקיף קשורים שניהם מבחינה ד' במסר זה מבחינה ד' כי התת ספירות ראשונות דאור ישר קשורות ומלבושות באור חוזר שלה שהן נקראות אור פנימי אבל האורות העתידים לבוא עד גמר תיקון הנקראים אור מקיף גם הם כלולים באור חוזר הזה כי הם עצם האור חוזר כלל, שהם עתידים מחמת זה להיגלות לאט לאט במשך שיטה אלפי שנים,
ולאחריהם עד גמר תיקון. אז מה שהסברנו קודם הוא אומר פה. זאת אומרת, שברגע שדחיתי את כל האור שהגיע אליי, אז חלק מזה אני יכול לקבל, חלק מזה אני לא יכול לקבל, שניהם קשורים בראש. גם במה ש... מה זה? כשאני רואה מה אני לא יכול לקבל, זאת אומרת, זה שייך לי למדרגה, אני כרגע אין לי את הכישרון לקבל את זה, אבל זה שייך לי. אני לא אראה מה שלא שייך לי. אם ראיתי את זה, וכרגע אני לא יכול לקבל, אז אני צריך לעשות עבודה, כדי כן להיות יכול לקבל, כי זה שייך למציאות שלי. אבל כשאני אתקן, אני אקבל. עוד זין, כתוב למעלה, קשורים יחד, מכים זה בזה ובוטשים זה בזה. אין לנו בעוד זין. כי כששני האורות יורדים ומתפשטים מהפה ולמטה לתוך הגוף, הנה הוא מקיף, אינם יכולים להתלבש בתוך הגוף. מי זה הגוף? אותו אור חוזר שהתפשט ממעלה למטה, הוא נקרא גוף. אור חוזר, שהוא נקרא גם אור האב. זה הכלי, זה הגוף, גוף דה קדושה. גוף לא דה קדושה, זה נקרא עיגול. אומר, האור שיש למעלה, לא כולו יכול היה להתקבל, אלא נשאר בו איזשהו חלק, שלא יכול להתקבל. והוא נקרא אור מקיף. ומתוך שהם הקשורים ונכללים שם, רוצים גם הם, האורות המקיפים, הם גם קשורים בפה, אז הם אומרים, גם אנחנו רוצים להתפשט למדרגה. זאת אומרת, אני גם צריך להתקבל, כי הרי יש מטרה לקבל את כל האור, ועל מנת להשפיע. אני לא רוצה לאהוב בצורה חלקית, אני רוצה לאהוב בצורה מלאה, אני רוצה שתהיה תענוג שלם ביחד, לא תענוג חלקי. אז מה הם עושים? הם עושים ויכוח, מלחמה, הצקה אחד לשני. למה? כי הם קשורים. אם הם לא היו קשורים, מה אכפת לי מאיזה רותי שאני לא מכיר? לא מציקה לי. אבל היא לא מתנהגת יפה, לא מפריע לי. אבל אם אשתי מתנהגת לא יפה, זה מפריע לי. למה? כי איתה אני רוצה להתייחד, אותה אני רוצה לאהוב. גם אני, אם אני מתנהג לא יפה, זה מפריע לה. למה? כי אכפת לה מהיחד. אבל אם זה בן אדם שאני לא מכיר, אני לא מתרגז אליו. לכן, אם אשתך מתרגז, כועסת עליך, זה בגלל שממך היא מצפה ליחד. כמובן שלא הכעס הוא הדבר הנכון, אבל כן האתגר ההדדי הוא דבר נכון. כל אחד מאתגר את הצד השני כי רוצים להתקדם. בזה מונח השורש של ההתנגדות האחד לשני כי רוצים להתקדם. לא צריך עכשיו להתחיל להתנגד אחד לשני, אלא קודם כל צריך לחזק את הרעיון שאני רוצה להתקדם. אחר כך אפשר להתחיל להתווכח. ואז הוויכוח הוא דבר טוב, הוא לא דבר רע. אם הוא בא כדי להתקדם, כי מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. אז הם במחלוקת. תוך שהם הקשורים ונכללים, גם הם רוצים להתפשט, גם האור מקיף. לפרח הם המזכחים זה את זה, מזכחים בזה את האבויות שבמסך. אז הם אומרים, תראה, עד עכשיו היה לנו טוב. כל מה שעשינו היה בסדר. נגיד נולד לנו עכשיו ילד חדש, עכשיו אנחנו באים להתווכח. אומרים, חבל שנולד הילד, ככה נגיד, חס ושלום. למה? הוא מהווה עוד אתגר חדש. יהיו עוד דברים שעליהם אנחנו צריכים להתייחד. הרי אם אנחנו עכשיו מתווכחים על הילד, לעשות לו גבולות או לאפשר לו? מה לעשות איתו? אז אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו עמדה משותפת, צריכים לייצר זיווג. האור מקיף, שרוצים להתקדם, הוא מייצר לנו עוד ועוד תופעות שמכריחות אותנו להתקדם בחיים. זה מה שעושה האור מקיף. הוא בא ודוחק בנו. יש עוד דברים. אז בן אדם אומר, וואו, למה כל כך הרבה בעיות יש לי בחיים? זה לא בעיות.
זה אימון כדי להתקדם, תמשיך לעשות דיווג דעקה. לאותו כוח העיכוב, הם מזכים לכוח העיכוב. מה זה מזכים לכוח העיכוב? זאת אומרת, מה שהיה לי קודם, הוא כבר לא מספיק כדי לדחות את ההערה החדשה שבאה, אז אני צריך לעשות דבר חדש. אז אני מסתלק מהדבר הישן. אני לא מתרפק עליו, וואו, איזה כיף היה כשהתחתנו. בחודש הראשון כל כך אהבנו. נו, אז מה? אז עכשיו יש אתגרים חדשים. אז בוא נאהב גם עכשיו. אבל לא נטשטש את זה. מה שהיה קודם זה היה מצוין, אבל עכשיו צריך להמשיך להתקדם. ואז, אם אני אומר, אני לא מתרפק רק על העבר ויושב כמו בבית זקנים ואומר, וואו, פעם היה נחמד. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי. הכל היה נפלא עד שהגעתי. ועכשיו לא יכול להיות טוב. תמשיך לעבוד, יהיה גם עכשיו טוב. הרבה אנשים אומרים, פעם היה טוב. פעם היו עסקים טובים. פעם היה אפשר לעשות כסף. זה לא נכון. תמיד אתה יכול להמשיך לעשות, רוצים לקדם אותך. לכן, מה עושה האור מקיף? הוא נותן לך הרגשה שמה שהיה לך עד עכשיו הוא לא מספיק. הוא אומר ממש כמו בועטים לך בקופסה כדי שתרגיש עוד פעם חיסרון. כי אם לא תרגיש חיסרון לא תרצה להמשיך להתקדם. אומנם מכוח בדיוק שם זה בעביות למסך, שהמסך הולך ומזדקר מחמתם, הוא גורם לזה להסתלקות האורות הפנימיים מהגוף. זאת אומרת, אני לא מחשיב יותר את המצב הקודם כדבר טוב. אז מה, אני זורק אותו? לא. זה מייצר לך חיסרון כדי להמשיך הלאה. כי כשמזדקר לעובד מבחינה ג' נתקצר האור חוזר, ואינו מלביש רק לקומת חוכמה, אלא רק לקומת חוכמה. ונעלם אור הכתר מהגוף. כשנזכר גם מבחינה ג' לעובד מבחינה ב', נתקצר האור חוזר לקומת בינה, וגם האור חוכמה נעלה. הוא מתאר את ההזדקרות לאט לאט. ואין שם עוד דעקה ונעלם כל האור פנימי מהפרצוף. זה שכותב הרב, שמקים זה בזה, האור מקיף והאור פנימי, הוא מבטשים זה בזה. פירוש, שהאחד דוחה את חברו. זאת אומרת, זה שאני רוצה להתקדם, ולהמשיך לייצר כלים כדי לקבל את האור מקיף, זה דוחה את מה שמצוי כבר. ויש אנשים שרוצים לברוח מוויכוחים ומהתמודדות עם המציאות, והם מאוד מאוד פוחדים לאבד את מה שיש. אבל צריכים להבין שצריכים להתקדם. אם אתה לא עושה את זה לבד, אז מביאים לך את זה מלמעלה. כי כל גודלו של אור פנימי הוא בגודל, עוביות שבמסך, וכן הוא מתחזק בעוביות הגדול יותר, ולהפך. כל עיכובם של האור מקיף שאינם יכולים להתלבש הוא רק מכוח העוביות והגבול שבמסך, בגלל הטבור שלא נותן להיכנס. וכן הולך ומזכר את העוביות, ולפיכך. מבטשים זה בזה עד ששניהם מסתלקים. אנחנו דיברנו בחלק ג' על כל עניין הביטוש בהרחבה. פה נתן לנו עוד טעימה לזה, כדי להסביר לנו את הרעיון שיש אור מקיף שדוחק בנו כל הזמן להמשיך להתקדם עד שנתקן את כל בחינה דלת. עוד ה' למעלה. קודם הקודים, דהיינו בעשר ספירות דראש אק, אין כלים. קודם הקודים, למה אנחנו קראנו הקודים? שכל הרצונות הקודים בכלי אחד, הכלי אחד הוא הגוף. להיות בכלי אחד הוא הגוף, אז לגוף אנחנו קוראים הקודים. הוא אומר, בראש זה עדיין לא הקודים. למה? כי עדיין אין כלי שעוקד את כל האורות או את כל הרצונות בכלי אחד. כי הוא לא כלי בפועל. לכן הוא אומר, קודם מציאות הקודים, לא היה האור העליון יכול להתלבש בשום כלי. למה? כי לא היה יכולת בכלים לסובלו. לא הייתה להם עוביות, דור חוזר. ושם, בראש אק, היה האור
בלתי מתלבש בכלי. למה? כי לא הייתה שם עוביות. עד שהגיע התפשטות האור הגדול הזה אל בחינת העקודים, דהיינו מפה ולמטה לתוך המדרגה. ושם נעשה מציאות כלי אחד, בטעמים, אל האור הגדול לו. ואז התחילה הצילות להיות בו איזה מציאות הגבלת אור, על ידי הטבור. שהרי כל עוד שלא התפשט האור ממעלה למטה לכלי, לא היה מציאות של טבור והגבלה, לומר עד כאן טוב האור. האור מקיף לא לוחץ על הראש, האור מקיף לוחץ על הטבור, על המציאות שאתה מרגיש, עד לכאן אני מקבל. עד שאתה לא מגיע להרגשה, שזה נקרא טבור, לא מדובר על משהו גשמי. עד שאתה לא מרגיש, עד כאן אני יכול, לא רוצים עליך תעשי יותר, כי בינתיים אתה מקבל. נראה עוד, יש פה הרבה אור פנימי, נראה עוד חטא למטה. כתוב, קודם מציאות העקודים. אומר בעוד חטא. עקודים הוא מבחינת 10 ספירות של תוך הפרצוף הראשון. מה זה תוך? מפה עד הטבור, זה נקרא עקודים. באופן כללי אנחנו קוראים לכל עולם עולם העקודים. אבל אם אנחנו רוצים לדייק, מדייק לנו פה בעל הסולם, שהתוך שבפרצוף מפה עד הטבור הוא נקרא עקודים. שמקודם לכן לא היה כלל בחינת ראש תוך סוף באור העליון, אלא שהאור העליון היה ממלא כל המציאות, כמו שנדבר היטב בחלק א'. וזה שכותב הרב, קודם מציאות העקודים דהיינו בעשר ספירות שבראש דה אדם קדמון, הקודמים לעשר ספירות דתוך דאדם קדמון, שהם נקראים הקודים, לא היה אור עליון יכול להתלבש בשום כלי. וזה מבואר היטב בחלק ג', שמה ביררנו שם? אשר אין בחינת, אין שום בחינת כלי בעשר ספירות של ראש, אלא רק שורשים לכלים מלבד. מטעם איזה חוק? כוח הדין אינו פועל ממקום ממצוא ולמעלה, אלא רק ממקום ממצוא ולמטה, נכון מאוד. עוד ת' מה להסביר למטה מה שכתוב למעלה, כי לא היה יכולת בכלים לסובלו. אומר, כי האור חוזר העולה מהמלכות ולמעלה, אין הוא נחשב לכלי קבלה על אור העליון. כי האור חוזר העולה, אלא רק לשורש לכלי קבלה, לפיכך. כל כמה שאין מלכות של ראש מתפשטת ומתרחבת לעשר ספירות מינה ובה, דהיינו כל זמן שלא מתפשטת לגוף, על ידי האור חוזר המתהפך ויורד ממעלה למטה, הנה אין שם כלים כלל, אז אין על מה ללחוץ, שהרי האור חוזר העולה שם ממטה למעלה, וכל ההלבשה שממטה למעלה מורה על בחינת הסתלקות מקבלה, ומה שאנו מכנים זה להלבשה, ומטעם שעשר הספירות לא מתלבשות באמת, אלא מתקשרות שם. זאת אומרת, אני רואה קשר בינם לבין מה שאני אקבל, אבל זה לא קבלה בפועל. זה כמו רק תוכנית עבודה. ונעשות שורש להלבשה. לא הלבשה, שורש להלבשה. זה קורא לזה הלבשה, אבל זה רק השורש. זה שכותב הרב, שלא היה יכולת בכלים לסובלו. כי לא היה שם כלים די אוויר. עוד יוד, מה שכתוב למעלה, עד שהגיע פשוט האור הגדול, הוא אל בחינת הקודים. אומר לנו, עד שהמלכות והאור חוזר, שאימם ממשיכים עשר ספירות של ראש, אל תוך, ממעלה למטה, ואז זה עשה בחינת כלי. לנו כלי מלכות, שהתפשטה והתרחבה וקיבלה לתוכה כל כמות האור. שהאור חוזר שלה הלביש את 10 ספירות של ראש. ו10 ספירות הללו, היורדות
מהראש ולמטה מתלבשות בכלי מלכות שהתרחבה, הן הן הנקראות עשר ספירות העקודים או עולם העקודים. על זה נשאלו הרבה שאלות. למשל, אחת השאלות החזקות שנשאלו, מדוע הראש נקרא ראש דה עקודים? לכאורה אתה אומר לי שהוא כמו אינסוף, אז למה אתה קורא לו עקודים? והתשובה לזה היא שהוא נקרא עקודים מכיוון שהוא מקושר, הוא השורש לעקודים, אז קוראים לו עקודים. עוד כף למעלה, ואז התחילה הצילות להיות בו איזה מציאות הגבלת אור. כי מלכות שבסוף הכלי ההוא, מי המלכות שבסוף הכלי? איך קוראים לה? מה? לא. תבור. בסוף העקודים, מי זה העקודים? העקודים אמרנו, זה תוך המדרגה. אז הגוף מתחלק לתוך וסוף, סיום. זה סביר עוד לסוף. אז התוך הוא נקרא כלי של העקודים. התוך הוא נקרא העקודים. אז מי זה המסך, המלכות של התוך? הטבור. עכשיו נבחנת זה מלכות דקלי המלכות. למה המלכות דקלי המלכות? כי הפה עצמו הוא המלכות. והמלכות של המלכות נקרא טבור. והיא המגבלת את אור העליון על דרכו, שלא התפשט ממנה או למטה. וכוח הגבלה הזאת מכונה בשם טבור או חזה. בצמצום ב' הוא נקרא חזה, אבל זה נלמד כשנגיע לצמצום ב', שרוצה להסתכל בחלק י' בתשובה י' א', או בעמוד דף קופת ז' בתור ב'. נעשה סיכום של מה שלמדנו. מה? אני יודע, אבל זה ארוך, אז אנחנו לא נספיק את זה היום. למדנו היום שבפה, או נגיד כך, חזרנו על השיעור הקודם קצת, וראינו בשיעור הקודם שעולם העקודים נקרא על שם זה שהוא עוקד קושר את כל הרצונות בכלי אחד. לכן הוא נקרא עקודים. למדנו גם שיש את עולם הנקודים והוורודים, ששם יש 10 כלים, והם יצאו על ידי ג' קווים. נקודים זה עולם השבירה, שבו בראש היה ג' קווים, אבל בגוף לא היה. בעולם הצילות נתקן גם בגוף ג' קווים, והם שונים מעולם אדם קדמון. אותנו מעניין כרגע עולם אדם קדמון, שבו אומר לנו שהוא נקרא עולם העקודים, למה? על שם הכלי שבו שעוקד את כל הרצונות בכלי אחד. על שם זה הוא נקרא עקודים. רק בגלל שהוא רוצה לדבר איתנו על עולם העקודים, אז הוא מדבר איתנו, אגב כך, גם על עולם הנקודים והעבודים, כדי להראות לנו את ההבדל. אבל כל הידיעות שאמר לנו על עולם הנקודים והצילות, שנקרא ורודים, הוא לא רלוונטי לנו כרגע. אז הוא אמר לנו רק בגלל שדיבר על ההבדל ביניהם. עוד למדנו בשיעור הקודם, שעלה במחשבה, לברור את העולם במידת הדין. דהיינו רק עם רצון לקבל, כמו בעקודים, ראשי אפשר שיתף את מידת הרחמים, שגם זה נלמד בהמשך.
אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. מה למדנו בשיעור של היום? למדנו שבראש נעשה זיווג דעקה. בזיווג דעקה שנעשה בראש נוצר שורש לסוג של מאבק. למאבק הזה קוראים ביטוש אור מקיף באור פנימי. וזה מה שהוא רצה פחות או יותר להראות לנו, כי הוא אומר ככה, אם בעולם הקודים יש לי דין והמלכות שבה אני צריך לקבל את האור היא דין שאין לי עליה מסך, אז אני מייצר פה בעיה בעקודים. איזה בעיה? שאני לא יכול לקבל את כל האור כמו באינסוף, אבל זאת הייתה המטרה, לבנות כלים שאני אקבל את האור בעלונת להשפיע בצורה מלאה, ואני לכאורה לא מצליח. אז הוא אומר לנו שעשו מנגנון. איזה מנגנון? מנגנון כזה שמה שאתה מצליח זה מצוין, אבל מה שאתה לא מצליח, שקוראים לו אור מקיף, ממשיך ללחוץ עליך. זאת אומרת, אתה מייצר, זה גם נקרא אגב מלכות שמיים. מלכות שמיים, בשונה ממלכות הארץ, אז יש את הרצון שלך שנקרא מלכות הארץ. ויש מלכות שמיים. היא לוחצת עליך כל הזמן להמשיך להתקדם. זה נראה לך לפעמים כאיסורים, אבל זה לא בגלל איסורים, כי מאמנים אותך להמשיך להתקדם. אז זה מופיע לא פעם כסוג של הקאה, סוג של הטרדה, סוג של לחץ. זה מה שהאור מקיף באמת לוחץ. הוא לוחץ שלא נשאר במציאות של עקודים. מה זה עקודים? מי נקרא עקודים? אז פה הוא מדייק לנו בעל הסולם ואומר, עקודים קוראים לכלי. אחרי שהיה זיווג דעקה, כמו שלמדנו, אור עליון, אחר כך אור חוזר הנדחה, אור חוזר המלביש, בתוכו מתקבל אור ישר ואור מקיף מחוצה לו, המציאות הזאת של אור חוזר המלביש ואור ישר מתפשט לגוף. ההתפשטות לגוף, הכלי שיש בגוף נקרא תוך, נקרא גם אור האב, הוא נקרא כלי שנקרא עקודים. למה? כי הוא כן, כל הרצונות. זה נקרא עקודים. אז נזכור, התוך נקרא עקודים. אוקיי, זה ידיעה אחת חשובה. הבנו מה זה עקודים. עכשיו הוא בא ואומר לנו כך, דע לך, שכל מה שאני מדבר על הלחץ הזה, של אור מקיף לוחץ, הוא לוחץ בטבור. למה לא בראש? בוא תראה מה קורה בראש. הם שניהם קשורים לפה, כי בפה נעשה זיווג דעקה, שהפה נקרא מלכות של ראש, הוא עושה זיווג דעקה ומחליט מה לקבל ומה לא. אבל אחרי שהוא החליט מה לקבל ומה לא, קודם כל צריך לקבל בפועל מה שהוא החליט כן לקבל. אז רק אחרי שהוא מקבל בפועל, עד הטבור, דהיינו בעולם העקודים, אז מתחיל הלחץ של אור מקיף, שהאור מקיף לוחץ על הטבור, שזה נקרא ביטוש, הקאה. מכה בטבור, אומר לו, זה לא בסדר. זה לא בסדר שאתה לא מאפשר לי להמשיך להיכנס. זאת אומרת, תסתלק, הוא בחר אותו להסתלק ממה שאתה מרוצה ממנו. ילד היה בכיתה א', הוא בא להורים שלו, אומר, לא הולך יותר לבית הספר. אומר לו, למה? הכל טוב מאוד. אני מצוין. מה עושים לו? מה עושים? מה? תרגיל כפל. מה? דבר ברור שנשמע אותך. עושים לו תרגיל כפל במקום פלוס. מגלים, בכיתה א' כבר לומדים כפל, לא? כתבת. מאתגרים אותו, מראים לו עוד חיסרון. מראים לו, אתה יודע, רק חיבור וחיסור זה לא מספיק, זה מאוד יפה. אבל כפל אתה יודע? או אתה יודע קרוא וכתוב, אבל משניות אתה כבר יודע? גמרא אתה יודע?
ממשיך להתקדם, הרבי כיף לורץ עליו. קבלה אתה יודע? ייחודים אתה יודע לעשות? לוחצים עליו. למה? למה כל הזמן ביקורת? לא ביקורת, רוצים לקדם אותך. אז מה, עד מתי אני אתקדם? עד כמו שהיה באינסוף. שזה התפקיד של אור מקיף, שנקרא מלכות שמיים. כל הזמן לוחצים על האדם להמשיך להתקדם. רק בא וביר לנו פה באותיות שלמדנו היום, ש... בראש אין עדיין מציאות של כלים, אז אין כלים בפועל בראש, לכן ההכאה היא רק אחרי שקיבלת. אחרי שאתה מקבל את התענוג, אז מתחילה ההכאה של 10 ספירות דור מקיף, ונוצר ביטוש והכאה. סיכום בנקודות. כן, אפשר שאלה, בבקשה. אם בראש אמרנו שאין כלים, אז איך קורה הזיווג הבא? הוא קורה, הזיווג הבא קורה כתוצאה מזה שהמסך של הגוף עולה לראש, לומד להיות ראש, דיינו מהחוויה הקודמת שהייתה לך, אתה מעלה אינפורמציה, ואז אתה הולך לעשות את הדבר החדש. למשל, למדת בכיתה א', מהאינפורמציה שהייתה לך בכיתה א', מה שלמדת רק לקרוא ולכתוב, אחר כך אתה לומד מה אתה עושה עם הכתיבה. מהידע שהיה לך קודם, אתה רואה גם מה חסר לך, כדי להמשיך להתקדם הלאה. אתה רואה שבני אדם, שיש להם ידע, אז הם לא עוצרים, הם ממשיכים ללמוד הלאה. ודווקא מי שיודע יותר, פתאום רואה שחסר לו עוד הרבה. אז הוא רוצה להתקדם. מי שלא יודע, אז הוא רוצה רק לדעת קצת. גם הקצת הזה מעניין אותו. בעולם הזה הקדמון קיבלו קצת, לא קיבלו הרבה. לכן היה לחץ להמשיך להתקדם. זה עונה לך. אז מה שהתקבל בכלי די ראש, זה מתפשט לגוף איכשהו ככה, באותו ממש... כן, מה שמתקבל בראש, מתפשט, מה ש... זה לא ממש התקבל בראש, זה כמו נקרא התקשרות. זה לא קבלה ממש. אז מה שהיה בראש, מתפשט לגוף, והרי בראש הייתה החלטה גם מה לא לקבל. אז גם מה שלא קיבלו, מתבטא בראש. אפשר להסתכל על זה גם. בפתיחה לפירוש הסולם בעוד חטא, הוא מסביר את זה שם יפה, אומר שבראש יש, טוב, לא צריך להכניס עוד דברים. אפשר מסביר מי שרוצה להסתכל שם. הסיכום בנקודות. נקודה ראשונה. אגב, הלימוד על עולם הקודים מזכיר לנו גם את עולם הנקודים והברודים, שבהם בעולם הנקודים, בגימל ראשונות, בגר, יש שם תיקון קווים, ובגוף, בזין תחתונות, אין. בעולם האצילות, שנקרא עולם הברודים, יש תיקון קווים גם בגר וגם בזת. אולם אותנו מעניין עולם העקודים. נקודה שנייה. כל האורות שעתידים לבוא ולהתקבל בעולמות אחר גמר תיקון
הכלים הם כלולים באור חוזר שיש בזיווג דאקרא דראש של עולם אדם קדמון. נקודה שנייה, היות ולא כל האור התקבל במדרגה, אז אותו אור שלא התקבל, הנקרא אור מקיף, לוחץ כדי להתקבל במדרגה. וזה מייצר, לא זה, אלא מציאות זו מייצרת אתגר מתמיד להתקדמות. נקודה הבאה, כל זמן שאנו בדרך ולא סיימנו לתקן, צריך וראוי להרגיש חיסרון. מי שמרגיש שלם בדרך, טועה. אגב, כך לומר שמי שמרגיש חיסרון במטרה, טועה. נקודה הבאה, בראש יש רק שורשי כלים ולא כלים בפועל. על כן הביטוש, דיינו הלחץ של אור מקיף, מתבטא רק בטבור ולא בראש, ולא בפה דראש. נקודה הבאה, רק תוך המדרגה נקרא עקודים, והראש הוא רק שורש לעקודים. נקודה הבאה, ההסתלקות מקבלת האור במדרגה הקודמת הוא ויתור על התענוג או על החשיבות במדרגה התחתונה כדי להמשיך לתקן במדרגות הבאות. כך שכל הרגשה של חיסרון שניתנת לנו מלמעלה היא באה כדי לקדם אותנו להמשיך לתקן, לקבל את האורות המקיפים. עד כאן היום, תודה רבה.